טוב, בנות, עמי וסנדרה עוד מעט יגיעו והם אמרו שבינתיים נחכה כאן. אז מה אתם רוצות לעשות בינתיים? לא יודעת, אפשר לדבר קצת. אחלה, מגניב. למה אנחנו שוב פעם לבד? כן, כוכבית. איפה כולם? סמיילי מיואש. לא יודעת, לא ראיתי אף אחד היום, קוף מסתיר עיניים. הבנים האלה הם כאלה סנובים, הם כל הזמן משחקים כדורגל. סמיילי כועס, כדורגל, כדורסל, טניס. קראת אותי, סמיילי בוכה מצחוק. אולי פשוט נקרא לכולם שיבואו לסלון. רעיון מצוין. אגודל. בואו לסלון. מקליד, מחובר. מקליד, מחובר. מקליד. אני בדרך. נו, בואו כבר. נו, תקרא לשאר הבנים שלו בקבוצה. מגפון. למה לא הבנים בקבוצה? אפשר שיהיו רק 50 בקבוצה, סמיילי מתנשא. וואלה, נכון. קבוצת מלא בנים שאף אחד לא מכיר. לא אומר לסלון, אני פה לבד עם הבנות, סמיילי מובן. רגע, מסיימים לאכול. תרנגולת, פרה, סמיילי. טוב, אבל מהר, אני פה בחפירות. עת חפירה? תעשה לה שטק. נראה לך שטק? סמיילי קורץ. אפילו סנדרה ועמי לא מצליחים לעשות את הבנות. הגענו. מחיאות כפיים. היי, יד מנופפת. היי. מה עושים? מחרבנים ומכסים, חרא מחייך. עברנו את כיתה ו', LOL XD. מתי עברנו את כיתה ו'? סמיילי מחייך, סמיילי קורץ. תום, סמיילי אדם כועס. סליחה, סמיילי עם שתי פסים כחולים שאף אחד לא יודע מה הם. מה את צוחקת? מקלידה. סתם. אוסף תמונה. תראו אם הצטלמתי לב צהוב, לב אדום, לב ורוד, נשיקה. סמיילי מופתע, נשיקה. סמיילי מאוהב, שריר, אגרוף. ניר! נשיקה. חלאס, חפרתם. פיל, פרה, כלב, ציפור, מצלמה. מה זה? חיות בסרט. מי חפרתם? חפרתן. כוכבית. מה אתה מתקן אותי? פיל, בלון, סמיילי כועס. נו, מה אתה, ילד קטן? תינוק, יפרח אצל מהביצה. ניר, תוציא אותו מהקבוצה. למה דווקא ניר מנהל את הקבוצה? כי ניר מנהלת את הקבוצה. מקליד, מחובר. תגיד, מה הקטע שלך? אתה מגן לכתוב משהו או לא? סמיילי כועס אדום, סמיילי כועס צהוב. סליחה, נלחצתי בטעות. רגע, סנדרה שלחה חידה. סמיילי מופתע עם ראש כחול, וטיפה שעה מהמתח. אני אנצח, סמיילי משקפי שמש, שק דולרים. לא הגיע אליי, מה החידה? 4 חניכי קבוצת ארז מצחיקים. וואי, קשה. קשה מאוד, סמיילי עם איקסים במקום עיניים. נכון, אין שם בכלל ילדים מצחיקים. יפה. מה יפה? זאת התשובה. 4 חטניקים. זה חט, וביחד. יש לי את זה. גביע מחיאות כפיים. כל הכבוד, לב אדום. וואו, בן ובת מנשקים. קבוצת מלא בנות שעושות מלא רעש. בנות עוברים לכאן. מה קרה? הלב נשלח בטעות. אוי, סמיילי מובך. מה זה? עזבי שטויות, הוא בטוח לא הבין, סמיילי קוראת. למה נראה לכם שהתכוונה? לא יודע, אני בכיתה ז', לא מבין בדברים כאלה. נראה לכם שהוא רוצה להציע לי חברות? אתה רוצה? לא יודע. נשלח לו לב חזרה? שיט, הוא מקליד. מקליד, מחובר. למה התכוונת? תרשמי לי שזה בטעות. אל תעני, תשחקי אותה קשה להשגה. נו, היא ענתה? לא, וכבר יש 2 וי כחולים. הלב נשלח בטעות. אפשר שאני מדבר? מה, כאילו, בפרטי? לא יודע מה עושים, בנים. תגיד לה שכן. דבר איתה. אפשר. שיט, בנות, מה עושים עכשיו? בנים, מה עושים עכשיו? יאללה, דברי איתו, מה כבר יכול להיות? בן ובת ולב ביניהם? כן, בפרטי, שאף אחד לא ידע. אנחנו לא נגלה לאף אחד קוף עם יד על הפה. טוב, אז אתה שומע? זיקוקים, יש לנו זוג חדש בקבוצה.
כובע ליצן עם הפתעות, מקל עם שני דגים עליו. קונפטי, זיקוקים, לב ארוז במתנה, בן ובת עושים פרצוף טיפשי וביניהם לב. מחיאות כפיים, בלונים, זיקוקים, כוס של בירה. מה זה היה? מישהו שם כוס של בירה. תקשיב, חשוב לי להגיד שאני, כחניך במוסד, או חניכה, שלא יודעים אם זה בן או בת. חושב שלחניכים או חניכות. שרוצים לשתות, או רוצות. אסור כלומר... חלאס, חפרתם, היינו בתחילתה של זוגיות. נכון, לב אדום, סמיילי מנשה. צודקים, סמיילי קורץ, יאללה, בוא נשאיר אותם לבד. אגודה, לצאת מהקבוצה. סמיילים לבבות בעיניים יוצאות מהקבוצה. נו, בנים. כן, חייב לרוץ, יש רץ, יצא מהקבוצה. אני איתו, חתול יצא מהקבוצה. זה אתה. סליחה, התבלבלתי. יוצאת מהקבוצה. לב שבור, סמיילי בוכה, לב שבור.